שלום לכולם, כאן נועם בי, נועם ב', נועם ב. ויש לי איזה משהו קטן שיושב על הלב. 2,000 רשומים? מה לעזאזל? רק לפני פחות משבוע עשיתי ספיישל 1,000. אתם לא מקבלים ספיישל 2,000, חלאס עם זה. לענייננו, שחר סויקיס, היוטיובר הענקי, הזה שהפיסת שיער שלו משתנה כל יממה, האיש והאגדה, האיש והערוץ, הערוץ והאיש. שחר עשה לאחרונה סרטון בו הוא ממליץ על ערוצי יוטיוב קטנים יחסית על מנת לפתח את קהילת היוטיוב הישראלית. והערוץ הראשון ששחר פרסם זה כמובן PewDiePie, כי הוא די קטן והוא די צריך עזרה. סתם לא, שחר פרסם אותי. לערוץ הראשון שאני רוצה להמליץ עליו קוראים נועם בי. מדובר בבחור, קוראים לו נועם. יש לו מגוון תוכן, הוא עושה מלא דברים. מדבר על כל מיני נושאים מעניינים, מכיר לנו דברים חדשים. הוא גם עשה כבר איזה 2 שיתופי פעולה עם אנדר, עוד יוטיוברית שאני מאוד מאוד אוהב. ויש לבחור חיבה מאוד גדולה לבן אנד ג'ריז. וגלידה זה תמיד טוב, תמיד. ויש לבחור חיבה מאוד גדולה לבן אנד ג'ריז. מה אתה אומר? אז שחר, תודה רבה, אתה מלך, אני מאוד מעריך את זה. ואגב, מי שלא מכיר את שחר, מי לא מכיר את שחר, מוזמן להיכנס לערוץ שלו שיהיה בקישור בתיאור הסרטון. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה להמשיך את הפרויקט של קידום קהילת היוטיוב הישראלית. ואני הולך להמליץ על ערוצים שלפי דעתי מאוד טובים וצריכים לקבל הרבה יותר חשיפה. כל הקישורים לערוצים יהיו כמובן בתיאור הסרטון, ובואו נתחיל. הערוץ הראשון שאני הולך להמליץ עליו הוא רותם קלס. בערוץ של רותם אתם תמצאו בעיקר ולוגים, והיא גם מדברת על הרבה נושאים חשובים. כרגע רותם גרה בלונדון, אבל היא עדיין מצלמת לקהל הישראלי. והרבה לא יודעים, אבל גם רותם עשתה שיתוף פעולה עם מנדר, ממש כששתיהן התחילו. ערוץ מספר 2, רועי סין. רועי סין היא קצת מהצ'יפס. בחור בשם רועי מעלה כל מיני סוגים של תוכן. קשה להגדיר בדיוק מה יש בערוץ שלו, כי זה מאוד מגוון, מאוד מצחיק, מאוד מושקע, לכו לראות אותו. עידן HD. הערוץ הבא שלנו הוא של עידן, והערוצים שלו ב-HD, אז עידן HD. עידן מעלה סרטונים מצחיקים ממש, כאילו בקטע מצחיק באופן שמצחיק אותך ולא באופן שלא מצחיק אותך. אני באמת חושב שלעידן יש כישרון, ובעתיד הוא רק ישתפר ויגדל. הערוץ הבא שלנו הוא איתי וואט. איתי הוא יוטיובר צעיר, והוא מגיש דברים בצורה מאוד מרעננת, מאוד נחמדה, והוא גם די מצטיין בנגינה ביוקללי. אם אתם מעוניינים בתוכן טוב, בתוכן איכותי, אז תירשמו לערוץ שלי, כי... סתם, תירשמו לערוץ של איתי, הוא שווה את זה. לערוץ הבא שלנו יש באופן מאוד מפתיע פחות מ100 רשומים, ובאמת מגיע לו יותר. קבלו את סוואגאי. גיא מעלה סרטונים על כל מיני נושאים, ובאופן אישי אני מאוד אוהב את התוכן שלו. אלו היו ההמלצות שלי לערוצי יוטיוב ישראלים, כל הקישורים כמובן בתיאור הסרטון. לפני סיום אני רוצה לומר שאני מאוד שמח לקחת חלק בקהילת היוטיוב הישראלית. קהילה מאוד מפרגנת, מאוד תומכת. יש בה אנשים מדהימים שחלקם עזרו לי להגיע לאיפה שאני עומד היום, ואני מאוד שמח להעביר את זה הלאה. אז זהו להיום, בבקשה תירשמו לערוץ שלי אם עדיין לא נרשמתם. אל תשכחו ללחוץ על הסמל של ההגדרות ולהפעיל את ההתראות, ככה שבכל פעם שאני אעלה סרטון אתם תדעו על זה. תגיבו לי בתגובות מה אתם חושבים, האם יש ערוצי יוטיוב שאתם רוצים להמליץ עליהם, ורק אם אהבתם תפנקו בלייק. אני הייתי נועם בי, נועם ב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.